בית זין אלמוג בחברת חשמל לעניין הקמת חדר טרנספורמציה בשטחי שטח הציבורי המצוי בבעלות העירייה. צירפנו לכם גם חוות דעת יועמ"ש, מהנדס עיר, חוזה התקשרות, חוזה חכירה, נסח טאבו, תקשיב ואירח. בבקשת התייחסות, המרכז לשלטון מקומי לרישום הערת אזהרה, ואני ביקשתי מהיועץ המשפטי שייתן לכם בריף קצר משפטי על הנושא הזה. למעשה, אני אגע בזה בנושא בכלליות, ואחר כך עוד הערה קטנה לעניין הנושא של זה. אז שוב, בעיקר לטובת החברים החדשים, כל עסקה במקרקעין שנוגעת לעיריית נשר, בין אם עיריית נשר מחליטה לרכוש מקרקעין, ובין אם היא מחליטה למכור מקרקעין, או לעשות החלפה של מקרקעין תמורת מקרקעין, צריכה לבוא לשולחן מועצת העיר ולקבל את הרוב של החברים. במקרה שלנו מדובר, כמו שאמר ראש העיר, בחדר טרנספורמציה, שההסכם הוא הסכם משולש שעליו חותמת עיריית נשר, שנותנת את הקרקע, חברת חשמל, שתפקיד את חדר הטרנספורמציה, וחברת בית זין אלמוג, שהיא עשתה את פרויקט המגורים. הסיבה שאנחנו נותנים פה שטח שלנו, הוא לא בשביל הפרויקט של השכונה, אם זה היה המצב, אז היה צריך לרכוש מאיתנו את השטח או לעשות את זה על שטח פרטי. הסיבה שאנחנו חלק מהעסקה הזאת היא שחדר הטרנספורמציה הזה ישמש גם מבני ציבור שונים, למשל בית הספר בעיר. אין פה, בדרך כלל, כן, בדרך כלל כאשר יש עסקה במקרקעין, מצטרפת אליה חוות דעת שמאית לעניין שווי הקרקע ומה שאנחנו מקבלים בתמורה. במקרה הזה אין חוות דעת שמאית, מכיוון שיש מחירון מסודר של חברת חשמל לעניין הנושא הזה. אין פה עניין של מסע ומתן או לשלם יותר, לשלם פחות. זה התעריף, זה הליך שהוא קורא חדשות לבקרים ברחבי הארץ, ועכשיו נמצא בעניין שלו. כל זה שלחת במייל. למקרה שמישהו מחברי המועצה פספס את אחד מהם, אז אני נותן את הרוח. לא, אני חושב סעיף הבא, אישור משרד עוזרת ראש העיר, היה קורות חיים עם לשכת ראש העיר. הצעת ההחלטה, מאשרים את הגברת גל מרי כעוזרת ראש העיר כמשרת אמון, החל מיום 21/3/2024, בחוזה אישי לפי שכר בכירים, 35% על 45%, משכר מנכ"ל לפי חוזר מנכ"ל משרד הפנים, מספר 1/20/11. מי בעד? שעה טובה. אישור משרת מנהל את לשכת ראש העיר, לרבות זכות חתימה על תעודות עבור רשם המקרקעין, מצב חוות דעת יועמ"ש, קורות חיים דיון בלשכת ראש העיר, הצעת ההחלטה, מאשרים את הגברת לילך אבידמן כמנהלת לשכת ראש העיר כמשרת אמון החל מיום 1/3/2024, בחוזה אישי לפי שכר בכירים של 30-40% משכר מנכ"ל לפי חוזר מנכ"ל משרד הפנים 1/20/11, וכן מאשרים האצלת סמכות ראש העיר בהתאם לסעיף 17 לחוק הרשויות המקומיות, בחירת ראש הרשות וכהונה וכהונתם תשל"ה 1975, וחתימה על תעודה עבור רשם המקרקעין לגברת לילך ארגמן. מי בעד? אישור משרת עוזרת מנכ"ל העירייה, קורות חיים דיון בלשכת ראש העיר, הצעת החלטה, משאירים את הגברת מנכ"ל חיים עוזרת מנכ"ל העירייה במשרת אמון החל מיום 1/4/24, חוזה אישי לפי שכר בכירים 30-40% משכר מנכ"ל לפי חוזר מנכ"ל משרד הפנים 1/20/11. מי בעד? 13 בעד, פה אחד. חברים, שיהיה באמת בהצלחה, תודה לכם על הישיבה, ונשתמע.